Io ho scritto pagine e pagine, ho visto sale poi lacrime, questi uomini in macchina non scalare le rapide scritte. האם בשנה הבאה האירוויזיון יתקיים באיטליה או אולי בצרפת? טבלאות האימורים, שלוש הפיינליסטיות מחר הן איטליה, צרפת ומלטה. אתמול אחרי חצי הגמר השני, המאמרים הורידו את ישראל למקום ה-19. שבשלב הזה גם עדן יודעת שהיא כנראה לא תגרוף את המקום הראשון. בא לי שננצח, בא לי שנצליח להגיע גבוה בזכות השיר שלנו, ובא לי גם שירו את ישראל קצת באור חיובי, ושירו שיש הרבה מעבר לכל מה שקורה עכשיו. ישראל! לייצג את ישראל בימים אלו זה לא קל, אבל עדן עמדה במשימה בכבוד. I love you! Thank you for the support. I love my country. I love everyone. And this is for you, Israel. Just thank you. ואתמול, בחצי גמר האירוויזיון השני, קטע מרגש נוסף. הפעם את ניקול, הזמרת הגרמניה, שניצחה ב-1982, ושחזרה בנוסטלגיות את היום שבו זכתה. Germany, 12 points. The most sensational thing was a German girl got 12 points from Israel. So we know our history, and that was so huge. And with a song which is still actual more than ever, a little peace. It's overwhelming still. מאז חצי הגמר הראשון, עדן עצמה מבלה בעיקר בחזרות, גם במסדרונות המלון שלה. לאחר שנמצאו מקרי הידבקות בכמה משלחות, מנסים לשמור על האומנים אפילו יותר. האירוויזיון השנה שובר את כל הקלישאות הידועות. You know what they say about artists, a lot of drama and בלגן. כלום. מה זה כלום? זירו בלגן. It's been actually amazing because everybody is very relaxed, everybody feels very good. It's not animosity. Everybody really wants to be here. They're true artists, and I think through the pandemic, the only thing that we can do, you guys, is encourage you. מחר עדן תופיע שלישית בגמר, מיקום לא מיטבי בלשון המתה. למעשה ב-22 השנים האחרונות, שום שיר שהופיע בשלישייה הראשונה לא ניצח בתחרות. I could see this coming as high as maybe 10 to 12 if she nails it vocally, but if she misses that whistle note, our girl is out. אנחנו כמובן עדיין מקווים למקום ראשון. טוניה ימין, רוטרדם, הולנד.